ועל מה כל העניין הזה יושב לי? לא על הגיטרות, לא על האקשן, לא על הגיטרת קצה שעולה 25,000 שקל שהגיע לפה, לא על כל הציוד, גם לא על הקריירה הלא מוגשמת ועל התסכול ועל הנהר האנרגטי שתקוע. לא, זה לא על אצטדיונים, ובטח לא על אגו, ובטח לא... בקיצור, על מה זה יושב לי? היא מזכירה לי את הבת זוג שלי מאוסטריה, את ורה, שהייתה חתולת שלגים ויקינגית. יש להם את אותו טון, אותו וייב. משהו בצפון אירופה. הדרך שבה היא מדברת אל הכלבה. פיציין, שליציין, וכזה... מתיקות של איזה יצור פרווה מהיער, כמו איזה סנאי. וזה יושב לי על הנקודה הזאת, כי כבר הרבה זמן לא הייתי עם אישה. כן, כן. אני, מי שהייתי דון חואן דה נרקו, גם. הרבה זמן לא הייתי עם אישה, לא אהבתי באמת, לא הרגשתי. ולזה אני מתגעגע, להרגיש. לא לסקס ולא לכלום. לדבר עצמו, לדבר האמיתי, לדבר שאין לו תחליף. כן, אהבה. זהו, כמה מילים מהלב, לפני שהקרנבל ממשיך. Mm.